אז אנחנו נדבר קצת על התקיעות של ראש השנה בסייעתא דשמיא. אנחנו בשעה הכוונות, דרוש זין. ראש השנה, דרוש זין. עניין התקיעות של ראש השנה בתחילה יבאר סדרה מיניהם למד תקיעות. תשרה, תשעה, תרד, ג' פעמים מיושב, ב' בקעת השופר, אחר קריאת ספר תורה. למד תקיעות מאומת במוסף בלחש, במלכויות זיכרונות שופרות. מ' תקיעות בקדיש תתקבל, שלאחר תפילת מוסף דחזרה. אתם מכירים מישהו שתוקע בסדר כזה? אף אחד לא תוקע סדר כזה. זה, יש כאלה שאומרים שזה טעות סופר, שזה לא, הוא לא התכוון למה שהוא כתב. אבל זה קצת דומה לסדר של האשכנזים. כשהוא אומר בלחש, והאשכנזים עושים את זה במוסף בחזרה. אבל העניין הזה של, של מם תקיעות בקדיש תתקבל, זה לא מה שהוא אומר אחר כך. וזה לא איך שהספרדים והחסידים תוקעים. נכון? בסדר? האשכנזים לא תוקעים במוסף? תוקעים במוסף בחזרה, לא בלחש. אה, אצלנו עושים את שתיהם. נכון. ככה זה מה שהוא אומר בהמשך. בכל אופן, תשימו לב שזה משהו שונה, זה סדר, זה נראה שזה סדר אחר. יכול להיות שזה עוד שמועה, ויש לי גם כוונות כאלה. בכל אופן, זה יותר מתאים לדרך של האשכנז. טוב, בתחילה התקע תשרת ג' פעמים, תשרת ג' פעמים, תרת ג' פעמים, הרי למד תקיעות, נכון? יחזור לתקוע תשרת תשעת תרת, פעם אחת, הרי מם קולות. ויכוון כי הם מאה קולות, כנגד שם הוויה, דמי לא ישג. ובאות אותיות מילויה לבדם, שהם גמרת רעלז, הנה סג ולז, הם מאה. בסדר? אז מה שהוא אמר לנו, התשרת תשעת תרת, ג' פעמים, ג' פעמים, ג' פעמים. אפשר להגביע את המזגן קצת? אה, ככה, טוב, סדר, טוב. סדר, אז זה מה שהוא אומר פה, זה ה-40 תקיעות האחרונות של הקדיש, של מה שהוא אמר קודם, שזה משלים ל-100. כן? אז כשהוא הגיע ל-100, אז יש לזה את הכוונה הזאת של ה-100, וזה דרך אגב, זה גם כן אותו כוונה של ב-100 ברכות, שצריך לכוון זה שגם כן מחלוקת בין מקומות גולמים, אם זה פעם אחת ביום בהתחלה שמתחילים את היום, אם זה ההתחלה של היום זה בתחילת ערבית, או שההתחלה של היום זה כשהוא קם בחצות, או שזה על הנטילת ידיים. יש כאלה שמכוונים את זה בפעמיים, ויש כאלה שמכוונים את זה לפני כל ברכה. זה מחלוקת בהלכה, מתי מתחילים מהברכות? מהלילה או מהיום? בסדר, אין החינם, אין החינם. אז זה יהיה נפקא מינה, מתי לכוון את הייחוד הזה של המאה ברכות. בכל אופן, אני אומר שהמאה קולות והמאה ברכות זה אותו מאה, סג ולז. בסדר? אז סג ולה זה קשור לאימא, כן? שזה כביכול המקום איפה שמגיע החזה דה אימא, נכון? היסוד דה אימא עד החזה דה זה, זה שם החלוקה של, כן, של השליש, התפארת, אז זה הסג, זה כביכול עד השליש העליון של התפארת, ואז לה זה שני שלישים התחתונים והעני של אימא. טוב, נדבר על זה בהזדמנות אחרת בעריכות. בכל אופן, עניין כוונת שופר התבהר היטב, עניין סג ולז, מה עניינם? סוד תקיעת שופר, בתחילה יכתוב עניין אחד שנולד שמע דמורי ז"ל, והוא זה, כי בית שופרות הם שופר קטן ביום ראש שנה, בתבונה, שופר גדול, לעתיד לבוא באימא הילאה נקרא בינה. בסדר? אז שאלה, מה זה לעתיד לבוא? שמשיח יתקע. ביום בסדר, זה הפשטות, אבל לפי האריזל, על העתיד לבוא, עולם הבא, זה בחינה של אימא, כן? שמשפיעה את המוחין לזה. אז בעצם מה שהוא אומר פה, שיש השפעת מוחין לזה משופר קטן, שפשטו זה תבונה, כן? זה המדרגה של ראש השנה, ואז יש לעתיד לבוא, מה זה לעתיד לבוא? יום כיפור. יום כיפור יש עלייה שזה עולה לבינה, אז הוא מקבל מוחין דבינה. אז השופר הגדול זה כבר ביום כיפור, כן? בסדר? אפשר להגיד באופן כללי שיום כיפור זה בחינה של העתיד לבוא. טוב, מכירים בטח את כל הדרשות האלה. נדבר על זה בהזדמנות אחרת. בכל אופן, גם נלד שמעתי כי תקיעות דמיושב הם בתבונה ושל המוסף הם באימא. כי עד שם עולים זון ומוסף כנודע. בסדר?
אז פעם שמעתי מהרב אביחי כוונה כזאת כללית. לפני זה הוא אמר שלעתיד לבוא זה אז אימא. פתאום פה הוא אומר של מוסף הם באימא. כן. זה לא סתירה? זה לא כל כך סתירה, כי יש לך בכל אחד מהחלקים יש לך את ה... בוא נגיד ככה, באופן כללי, באופן כללי, אימא זה בחינה של גר לעומת דבונה שזה בחינה של וק. כן. אז יש לך, זה מופיע בהרבה מקומות, שיש לך גר ווק דגר, וגר ווק דווק. אז כביכול, באופן, אם אתה משווה את ראש שנה לכיפור, אז ראש שנה זה וק לעומת כיפור שזה גר. אבל גם הווק הזה של ראש שנה, יש לך גר ווק של הווק. אז המיושב זה הבחינה של הווק דווק, והמוסף זה הבחינה של הגר דווק. בפשטות. כן. אז נקרא לזה אחרת, נקרא לזה בינה ותבונה של התבונה. כן? בכל אופן, יש לנו עניין של מיושב לעומת מוסף. אז רציתי להגיד לכם שמוע ששמעתי בעניין הזה, שאתם יודעים את השאלה של הוידוי. האם מותר להתוודות בראש שנה, אסור להתוודות בראש שנה, זה כתוב פה שאר הכוונות. בהתחלה של הדרושים יש ראש שנה, שהאריזל היה מתוודא רק בזמן של התקיעות של המיושב, מלחש. כן? למה? כי שם השטן מתערבב, ואז הוא לא יכול לשמוע את הוידוי, אז הוא לא יכול להשתמש בזה בשביל לקטרג. מסתם מה ששמעתם כל מיני דרשות על זה. בכל אופן, הפוסקים אומרים שלא לא להתוודות בזמן התקיעות, כי אז זה הפסק, והוא לא יוצא את החובה של התקיעות, אז שהוא יתוודא בין התקיעות. בסדר? לפי האריזל זה לא טוב, כי אז כביכול הסטן שומע. בסדר? צריך עיון. בכל אופן, אפשר להגיד בפשטות שיש עניין של לחזור בתשובה בתקיעות מיושב. כן? אז זה מה שרציתי להגיע. שמיושב מבחינה של תשובה, של חרטה, כן, של לב נשבר וכולי, כל העניינים האלה. זה שייך בתקיעות מיושב. תקיעות מוסף זה משהו אחר, זה התעלות. זה, כן, זה מעומד, זה מבחינה של התעלות, של להגביה למעלה, דוויקוס וכולי וכולי, כל העניינים האלה של טרוימוס וכולי, מעלת האדם, כל העניינים, כל הדרשות שאתם מכירים בעניינים האלה, זה שייך למוסף. בסדר? מה ששיפור זה כפי עשרה. ש? לא, לתושן ספר כפייה טרה, קופה טרה. בסדר, אין החינם. זה אותו דבר, כמו שכתוב לבלבל את הסדה, מה זה לגולן? זה לכפות טרה. זה תיקול שפר גודל, שאותה לגמרי. כן, אין החינם, אין החינם. אז לחבר את זה מה שדיברנו קודם, על הכוונות שדיברנו, אז זה נראה שהעיקר שם זה שברים. כן? השברים של התשרת, שם זה העיקר שלה לכפות טרה. שהגבורות הדתיים נכנסות לכלים של הבגה, אז שם זה נראה, לעניות דעתי, לפי מה שאני מבין, זה בעצם העיקר של כל העבודה, של למתק את הגבורות באופן כזה. טוב, מצוין, אז אפשר להמשיך. אתה נבהר דרוש זה על מתכונתו בעזרת השם, ובוא יתבהר מי הוא השופר, מי הוא התוקע, מי הוא הפה של התוקע, או שבו תוקעים בשופר, ומה הוא בחינת הכל היוצא מתוך השופר. כן, אז יש לנו הרבה שאלות לענות עליהן, בעזרת השם. נזכה לענות על הכל. כבר נדבר לעיל כי ימי ראש השנה עומדים זון אחור באחור, ואנו צריכים לנצור אותה בימים אלו על ידי הדורמית, אפילו אבא ואמא בזה. בסדר? אז אנחנו מגיעים לשופר אחרי התפילה של השחריז, אז יש לנו כבר דורמית, נכון? אבא ואמא עשו את הדורמית? למה הוא אומר את זה ככה? כי כתוב... ויפל השם אלוקים תרדמה על אדם. אז הזוהר אומר שהשם אלוקים זה אבא ואמא. אדם זה זה. אתה צודק שזה בא מכוח מדרגות יותר מקודמות, לפני אבא ואמא. אבל אבא ואמא זה הבחינה של... כן, אז הם כביכול מושכים את הנאי שלהם ממנו, אז הוא בדורמיתא. כן, היה סוטו עולה. הם מושכים את זה אבל, זה נקרא כאילו הם עושים את זה. שזה עולה ללמעלה, זה עולה לאבא. השאלה שלך זה אם אנחנו עושים את זה או שזה הם עושים את זה? שקודש ברוך הוא עושה את זה. כן, יש שלושה אפשרויות. שקודש ברוך הוא עושה את זה. אז כל התשובות נכונות. אנחנו מכוונים את זה, וקודש ברוך הוא עושה את זה, ואיך זה נעשה? בזה שהנאי של אבא ואמא הם מסלקים מזה עיר אנפין. זה דאפילו או דאפילו? מה זה המילה הזאת? דאפילו. דאפילו. בסדר?
גם נדבר עניין הדורמית הזו היא העלאת הפנימיות זון, מבחינת מן, תוך עם העילה. בסדר? אז זה באופן כללי, יש הרבה מה להגיד על זה, כל העניין של עליית מן, דיברנו על זה, נדבר על זה עוד בעריכות, אבל כל זה נכנס פה, בסדר? שזון יש להם מוכין, והמוכין האלה הם עולים, אז פה הוא אומר שזה נכנס בתוך עם העילה. אז זה נקרא מן. בגלל שזה נכנס בתוך עם העילה, אז זה נקרא מן. ומי הבין יבין. אחר עלייתם בתוך אימא, כנזכר על ידי דורמיתה, אז אנו מעוררים אותה ומוציאים אותה מלמעלה. כן? זאת אומרת, יש לנו ייחוד. כן? הוא לא אומר את זה פה. אבל זה שיש מן, אז זה אומר שגם יש ייחוד. ואז יש התחדשות של המוחין. כן? אז פה הדרך שהוא אומר את זה, מעוררים אותם. כן, לא, בעצם מה שאנחנו רואים בסידור הרשש זה שנולד שפע חדש. השפע חדש ממתק את הישן. כן? אז פה הוא קורא לזה, מעוררים אותם, מוצאים אותם מלמעלה מתוקנים עם המוחין הראויים לזיווג. בסדר. כל זה זה אומר את זה בתור חלק מהדורמיתא. עכשיו בשופר. אמנם סוד השופר בעצמו, שמעתי פעם אחת. אז זה כולל בתוך זה גם וגם, כן? זה גם השופר, אבל... רגע, זה בחינת הכל? זה שהם עלו ללמעלה זה בחינת הכל? למה? לא, מה שהוא אמר לפני זה, איזה בחינה זה? הכל קשור להכל, כן, אבל יש בחינה של כל... עכשיו זה היה הקדמה? כן. זה מהלך כללי, זה לא נקודה מסוימת. אמנם סוד השופר בעצמו שמעתי פעם אחת ממורי ז"ל, כי הוא כללו את כל הגבורות והדינים, כי הנה הוא בגימטריה תקפו. כן, זה גם בשולחן אורך, זה סימן תקפו. ותוקף לאורות, כי הוא בחינת הדינים תקיפין כולם. בסדר? כשאתה אוחז את השופר, או אם אתה מכוון על מי שאוחז את השופר, אם הוא לא מכוון, תכוון עליו, אז השופר הוא מייצג את כל הגבורות שיש בבריאה. בסדר? כל התוקף, כל הדינים. והוא סוד ג' אלוקים, א' הוא אלוקים במילוי יודין, עולה בגמרת השין דה שופר, ב' הוא אלוקים בריבועו, פשוט, בגמרת הרייש דה שופר, והג' אלוקים פשוט, שהוא בגמרת הפו דה שופר. עד פה בסדר? אז בתוך המילה שופר יש לנו שין, שזה אלוקים ביודין, רייש, שזה ריבוע אלוקים, ואלוקים פשוט, שזה פו. פייבר. בסדר? אבל מה שמעתי אתה נקשר עם הדרוש שקדמנו, והוא כי בחינת השופר הוא בחינת אור מקיף של זין ספירות תחתונות דאימה. בסדר, פה זה מתחיל להיות כבר מעניין קצת, זה לא הפשטות של הדברים, נכנס פה ככה לדרוש קצת. אז יש לנו בחינה של אימא, ואימא יש לה גם כנסר ספירות. אז אנחנו מדברים על השבע תחתונות של אימא, כן? שזה גם כן קשור למה שאמרנו קודם, שזה אבק דאימא, אפילו שזה שבע, אבל גם הזד זה גם כן נקרא אבק. אז זה קשור לעניין של תבונה, שזה כל העניין של ראש השנה. בסדר? אז פה הוא מדבר דווקא על האור מקיף. ונקרא שופר מלשון שפורפרת של ביצה, ושפורפרת של קנה, שהוא חלול מתוכו. בסדר? אז זה הבנה, מה זה אור מקיף? באופן כללי, לא רק פה. מה הבחינה של אור מקיף? כן? אנחנו נמצאים בפנים, בתוכו. אז עכשיו אנחנו כביכול בתוך השופר, מבחינה מסוימת. כן? לכן נקרא השופר מלשון השפורפרת של ביצה השפורפרת של הגנה חלול מתוכו, ובחינת אור מקיף שהוא חלול מתוכו, להלביש בתוכו את האור הפנימי. בסדר? אז השופר עצמו זה האור מקיף, והאוויר שבפנים זה האור הפנימי. זה כוונה כללית, זה לא מופיע באף סיטור. עוד נקרא שופר לטעם האדמת פני התוקע ביופי ושפרירות, כמו שהתבהר לעיל בעזרת השם. בסדר? מה זה יפה? אתה ראית פעם שתוקע שהוא נהיה אדום? אבל אני לא מבין מה יפה בזה. אז הנה, אז עכשיו אתה יודע שזה יופי. יש לזה איזה שם, לא? תפוחין, תפוחין. תפוחין קדישין, כן. נראה את זה בהמשך. זה לא אדום כאן. כן. כן, זה מרמז לפנים של אריך אנפין, שזה הטרין תפוחין, כן. זה
ראיתי כאלה שמתפארים שהם יודעים ללמד איך לתקוע בלי להתאמץ ובלי להדים, זה חסר. נכון, חסר בעיקר. יש עניין, יש עניין להדים, כן. לעבור שצריך, מה שהם מתרנים, להדים לא מהתקיעה, להדים הם מהטרקשוס. יפה, דווקא זה אהבתי. שהאדמה זה לא דווקא מהתקיעה. קשוס, יפה. אבל דקי, האור הפנימי דזה דאימה, הם זין הוויות דסג. בסדר? שמעתם פעם על הזין הוויות דסג האלה? מה זה אומר? הבל הבלים, אמר כהלת הבל הבלים, כל הבל? לא. נכון? זה שבע הבלים. אז זה אותו דבר מה שהוא מדבר פה. זה אומר שבע פעמים סג? כל המילוי של סג זה גימטרי הבל. אומר שבע פעמים סג יש בזה? כאילו בחסד סג אחד, בגבורה? כן, כל האימא זה סג, אז כל אחד מהספרות שלה זה סג. אז מה שמשפיע, מה שההשפעה של אימא למטה, זה המילוי של סג. אבל מגיב ונוקל, כמו שהתבר לי. העניין הוא כי נתבר במקום אחר כי יש דינים דוחין ויש דינים נוקבין והם שכאן ניצוצין לבוצין עד הקרדינותה. בסדר, דיברנו קצת על הבוצין עד הקרדינותה, נכון? גבורה דעתיק. ופר גבורו דמנצפח, כן? השקה הם כוללים מתוכם שח ופר, בסדר? אז פה הוא מחלק את זה כביכול שקה ופר, אבל בעצם ההי של השקה זה הפר. כי ההי זה ההי גבורות שהם מנצפח, שהגבורות, שגימטריה של כל המנצפח ביחד זה פר. שקה זה גם שח וגם פר ביחד. לא דק. והנה האור המקיף נודע כי הוא בחינת דינים וגבורות כמובן בהרבה מקומות. לכן הוא כולל בית בחינות אלו של הדינים. לכן נקרא שופר, כי אותיות פר דה שופר הם מי גבורות דמנצפח, שהם גימטריה פר. מה? בסדר? כן, כן. ובית אותיות שו מן השופר הם סוד השח דינים דפוצינא דקרדינותא. והם נשלמים לחשבון זו על ידי היד של אדם האוחז אותם לתקוע בו. כי כולם י"ג י"ד פרקים. בסדר? אז יש לך שו עם יד, כל ביחד זה שח. נכון? אז יש לכם י"ד פרקים לכל אחד ביד שלו. ברוך השם. מצוין. אז אפשר לתקוע בשופר. שבאצבעות היד, אם שו, הרי שח. אם יש בעל תוקע, שחסר לו איזה אצבע או משהו, או חלק מהאצבע. הוא צריך לכוון, כאילו שזה קיים. אתה יודע שלעתיד לבוא, הרי כל המומים מתרפים. אז אפילו שעכשיו אין לו את זה, אבל בשורש שלו יש לו את זה. כרגע אין לו, זה מקרה, כרגע. הישך ואצבעות היד משלימים לגבורות מנצפח שהם פר, נעשים פרה אדומה. בסדר, מזכיר לכם משהו? מזכיר לכם משהו או לא? השם סודאי תפתח, בדיוק. הרבה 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 כוונות של השופר, המתוקים האלה פה, זה דומה מאוד לעניין של השם סודאי תפתח, כן? בסדר, גם שם יש לנו כל הזמן מתוקים של השח ופר וזה. הרי נבאר עניין השופר, עניין היד האוחזת בו, אתה נבאר מי הוא התוקע ומי הוא הפה. והשופר זה שפתי תפתח. אין הכי נמי, זה מאוד מאוד שייך אחד לשני. וזה גם אנחנו אמרנו לפני שבאת, שבאופן כללי, לכאורה השופר זה מצווה מעשית. הרשע שאומר שהמצוות מעשיות זה בחיצוניות. אבל השופר יש לזה דין מיוחד, שזה המשך של התפילה. אז אפילו שזה מצווה מעשית, אבל זה, בעצם זה מתקן בפנימיות, בגלל שזה המשך של התפילה. אז גם כן אותו עניין, שאתה רואה את הכוונות של התפילה בשופר ואת הכוונות של השופר בתפילה, אתה רואה שזה קשור אחד עם השני. יש כאלה שדנים, מותר להגיד תהילים כשמחכים לחזרת השעץ או משהו, כי אסור להפסיק בדיבור של הברכה. באמת שמעתי את הסברה הזאת. כל דבר שהוא תפילה, הוא בכלל לא מתחיל להיות הפסק בשופר, כי כל השופר הוא מעשה תפילה. אז כל דבר שאתה אומר להשם ידבר, אז זה חלק מהתקיעת שופר. נכון, מסכים. מסכים. שימו להפסקה לפני תקיעת שופר. לפני הברכות, לפני הברכות אין לך בעיה. טוב, יש כאלה חסידים שמשתדלים גם כן לא להפסיק, אבל זה ברוב העולם עושים הפסקה, קידוש, להתרענן קצת. לפני תקיעת שופר. לפני הברכות, כן. גם הרב גדזצל גם כן עשה ככה, אז אני גם כן משתדל ככה לעשות, ללכת למקווה עוד פעם לפני תקיעת שופר. היה לי איזה פעם אחת שהלכתי למקווה והיה לי ככה חלישות הדעת, אמרתי לעצמי, איך אני יכול לתקוע, זה כל כך,
כל כך, יש כל כך הרבה כזה, כזה עולם שלם של, של, של התקיעות האלה, וכל כך מעט זמן, כאילו, לפני שזה מספיק משהו ככה קצת לחשוב, כבר נגמר כבר כל התקיעות. ואמרתי, טוב, זה הסיפור של הבעל שם טוב, מה שאמרתי לכם קודם. אני מכוון, מה שקדוש ברוך הוא יעשה עם זה, מה כתוב בעיניו. אני עושה את ההשתדלות שלי, מה שאני יכול, מה שאני תופס, מה שיהיה עם זה, זה בידי השם. בכל אופן, דע כי התוקע הוא עם האלה, כי היא תוקעת מתוך פיה, הוא מציע את זון דרך פיה לחוץ, ואז יורדים משם ולמטה, ונכנסים, ואז יורדים משם ולמטה, נכנסים ועוברים תוך פנימיות אור מקיף, בתוך חללו, עד סיום זאת שלה, שם סוד השופר. הוא מציע את זון, את המוחין של זון. שאלה. זה לא פשוט כל כך שזה רק המוחין של הזון, כי אמרנו שמבחינה מסוימת הזון נולדים בראש השנה, אז שייך להגיד... זה העניין של הדורמיטה שאמרנו שזון בדורמיטה והמוחין שלהם עולים לאימא. בסדר, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אתה אומר נכון, אבל יש גם בחינה של התחדשות של הזון עצמם, לא רק של המוחין של הזון, בסדר? אז זה קצת קשה, מה עכשיו בשופר, הרי זה קרה קודם, בכל ה... כן, בתחילת התפילה, בתחילת ראש השנה. אז באופן כללי, זו שאלה, כביכול, באיפה, באיפה, האם כשאתה אומר, יש כזה משמעות של ראש השנה, שזה זון חדשים שנולדים, שעכשיו צריך לתקן אותם. אז האם זה, אתה לא, יש, אולי זה קצת דומה לעניין של אין מוקדם ומאוחר בתורה, שזה, אפילו שזה כבר נעשה, וכבר נולדו, וכבר התחלנו את התיקון שלנו בתפילה, אבל בעצם בשופר אנחנו כביכול חוזרים על אותו מהלך, מה שכבר... אנחנו בתוך זה, וזה, כל זה זה אחד המחתה של ראש השנה. יש לזה מקום, יש לזה מקום. בכל אופן, אז הוא אומר, אחר כך הם יוצאים מתוך הפה התחתון של השופר הזה לחוץ. מה זה אומר תוך פנימיות האור המקיף? באור הפנימי או בפנימיות של האור המקיף? האור הפנימי שהוא הפנימיות של האור המקיף. ביחד, כן? אז מה אתה רואה? אתה רואה שיש... את ה, את ה, כן, מוציאה את זון דרך פיה לחוץ. ואז אחר כך לו למטה, אז הוא אומר, הם יוצאים מתוך פיה התחתון של השופר הזה הוא לחוץ. אז מה הבנת? אם מוציאה אותם החוץ, אז איך הם עוברים בתוך האור הפנימי? אז זה מה שאני אומר. תנסה להבין מה הוא אומר פה. מוציאה את זון דרך פיה לחוץ. מה זאת אומרת מוציאה את זון דרך פיה לחוץ? הם יוצאים מתוך פיה התחתון של השופר הזה הוא לחוץ. מה זה? נולדים. הם עכשיו נולדים. מובן? אני לא מבין. איך הוא אומר, היא מוציאה את זון דרך פיה לחוץ. מה זה אומר? שיוציאה את זון החוצה. אחר כך הוא אומר, ואז יורדים משם ולמטה ונכנסים ועוברים תוך פנימיות אור המקיף. היא הוציאה אותה או שהם עוברים דרך אור הפנימי? בסדר, אז בוא נגיד, בוא נגיד ככה. שהיא מוציאה אותם דרך אור הפנימי, לא יודע. אני אשאל את זה, זה לא בדיוק מה ששאלת, אבל זה בעצם הולך על אותו עניין. השאלה היא כזאת. האם השופר הוא אימא, או שהשופר זה כביכול מחוץ לאימא, זה האור שיוצא מאימא לחוץ. כן? יש מקום להגיד שהשופר זה אימא עצמה. או שהתוקע זה אימא אילה. אז גם התוקע זה אימא אילה, אבל גם האימא אילה היא השופר בעצמו מבחינה מסוימת. כמו שהאוויר עובר דרך השופר, אז הזון עוברים דרך אימא. מובן? והנה גם הפה של אימא היא הוויה דסג, אם הכבד אותיות הנמשכים שם בסוד אבו מאף וכולי. זוכרים? הם הוצאות הפה, גם כן השם שפתי תפתח, דיברנו על זה, נכון? מצוין, אז יש לנו את זה פה גם כן. תוך הם הוצאות הפה, הרי הם גמטרי הפה, נכון? גם כן שם בסוד שפתי תפתח, אז בפי, אז יש פה עם ה', זה פי, נכון? אותו עניין. גם נבהר מהם הקולות שיוצאים מתוך השופר. הנה הודעתיך כי התיקון הזין מיוגים על תיקוני דיקנה דעתיקה הוא נקרא ואמת. והם מבחינת רין תפוחין קדישין דעתיקה, ושם מתבהר כי הם זין הוויות דסג, שם גמטרי האמת. אז
אתה רואה איך שזה מתחבר? אז אמרנו את האדמומיות ושפרירות של הפני התוקע, אז אמרנו שזה מרמז על פני עריך. עכשיו הוא אומר לנו, כן, בפני עריך, מה יש לך? גם לתיקוני דיקנה. אבל תיקוני דיקנה זה הדיקנה של עריך. מתוך היו"ד ג' תיקוני דיקנה, איזה מהתיקוני דיקנה זה הפנים של עריך? זה תיקון הזין, באמת, שזה הטרין תפוחין, שם למייס אין דיקנה. חלק מתיקוני הדיקנה, זה לא הדיקנה עצמו, נכון? בסדר. הנה מילוי סג מטריה הבל, נמצא כי זין מילויים שבזין הוויות ענה הנזכרים הם סוד זין הוולים דקהלת. נכון? כמו שאמרנו קודם. כולם. והם גמטריה רס. כן? אם הכולל שלהם, להיות כל בחינת מילוי הוא דין, כי מילוי הוא בגימטריה אלוקים. לכן אלו הזין מילואים שהם גם זין אבלים הנמשכים מן הבינה שהם מבחינת דין. ודינים מתארים מן ונמשכים בזד שבה. כן? כי כבר הודעתי חכי שבעה ויוד השג הם בזד דאימה. בסדר? אז עוד פעם. אז יש לנו את הזין הוויוד השג. עכשיו יש לנו את הזין מילואים של הזין הוויוד השג. אז כל מילוי זה הבל. אז זה שבע הבלים של קהלת. שזה גימטריה רס או שר, כמו שאמרת. וגם זה בחינה של דין. וזה הדינים שיוצאים מאימא, כן? דינים מתארים מינה. אז זה נמשך דרך השבע ספירות התחתונות של אימא. והנה הקולות שאימא תוקעת מתוך פיה אל תוך השופר הם בחינת זין, אבל עם אלו. ואלו יוצאים מפיה התחתון של השופר לחוץ. והם סוד כל השופר. כן? אז מה זה בעצם כל השופר? זין נבלים. כן. זין מילואים של סג. והנה הם מבחינת רערס, כשיוצאים משם לחוץ מתחלקים חציים לזה וחציים לנו. בסדר? עכשיו תיקח את הרס, תחלק אותו לחצי. קל. אני יודע, אבל אם האלו נתקנים זון בתחלקם לחציים, היו שני פעמים קל. והנה זה הוא עוד וו, ונוקי עוד ה' תתה של הוויה. אז זה נקרא וו, לוקח חציים שם קל, נעשים קול. והקול קול יעקב. והנוק בא, נקרא את ה', לוקח את חציים שם קל, נעשה קלה. אנשים דעתם קלה. וזה סוד קול השופר. בסדר? אז לזה זה הוו שבקול של האיש של השופר זה הנוקמן? כן. בסדר? עכשיו חוזרים לפניו המתאדמים. נבהר עניין האדם התוקע אשר פניו מתאדמים בעת שתוקע. הוא כי באותו תוקע להוציא זין הבלים וקולות אלו מחוץ לשופר, אז מתעוררים שורשיהם או קוראיהם שהם זין הוויות דסג אשר בטרין תפוחין דעתיקה ומהירים ומתעדמים פניו. זה הסוד דהרת פני התוקע. גם לסיבה זו נקרא שופר מלשון שופרי דאדם. בסדר? על מי זה נאמר שופרי דאדם? אדם הראשון. זה על אדם הראשון, אבל על מי נאמר שהוא שופרי דאדם? כן, יעקב אבינו. שופרי דיעקב כשופרי דאדם, ואז יש, מי זה היה שופרי דיוסף כשופרי דיעקב? זה נמשך עד רבי יוחנן, לא? אם זכו לי נכון, זה מומר שהמשיכה מגיעה עד לרבי יוחנן. טוב, בכל אופן יש עניין של כל פעם שכתוב שופרי... אנא מיזר עד יוסף קעתינה. זה לא שליט בין ביישה. אז
אז מה, אז מה, אז בכל אופן אנחנו רואים שכל פעם שחזל אומרים לנו שופרה על מישהו, זה לא סתם. זה מרמז על האריך אנפין. כן? זאת אומרת, יש לו איזשהו הערה מאריך אנפין. זאת אומרת, על מישהו שהוא, יש לו שופרה, אתה אומר, זה, יש לו הערה של אריך אנפין, אני רואה על פניו. אשריך, אם אתה רואה את זה, המצב שלך טוב. כיוצא בזה, כי על ידי השופר מתעורר יופי העליון של טרין דפורין דעתיקה, סתם ככה, יש עתיק ויש עתיקה. כן, כשזה... עתיקה זה קשור יותר לאריך אנפין. אבל זה אריך אנפין שהוא מלביש על עתיק. כשכתוב לך עתיק בלי א', אז רק עתיק. בלי אריך. כתוב לך עתיקה עם א'. זה החבל וזה הבנק. לא בדיוק, לא בדיוק. אז עד העתיק הוא מלובשים בתוך אריך. אז כשאתה מסתכל על אריך בנפרד ועל עתיק בנפרד, אז יש לך עתיק ואריך. כשאתה מדבר על עתיקה, אתה מדבר על אריך שהזד העתיק מלובשים בו. אז אתה מסתכל בעצם על שניהם. אבל מה שאתה מתייחס זה הבחינה של אריך. בסדר? בעצם זה יכול להיות אותו דבר, שאלה למה אני מתכוון. לא הייתי אומר את זה ככה. בחרתי מעלה. עוד פעם, עתיקה עם א' זה מדובר יותר על אריך. עתיק, מתכוונים על אריך שמלביש את עתיק. שהוא מלביש על עתיק, אבל מה שאני מתייחס אליו זה הבחינה של אריך. כבר עתיק הקדיש אני מתכוון לאריך שמתלבש על עתיק. כן. הרי אם הייתי בטוח, יש עתיק הקדיש, כתוב בזוהר על הטרין ראשין למתגלפין מאי עתיקה, נכון? אז מה זה הטרין ראשין, כן? לא טרין ראשין, תלת ראשין. תלת ראשין. תלת ראשין, אז הוא אומר שמה שהתלת ראשין זה חוכמה סתימה, גולגולתה ורדלה. אז הרדלה זה הבחינה של עתיק. כשאתה אומר, אבל הגולגולתה והחוכמה סתימה זה אריך, נכון? אז בעיקר אתה מתייחס לאריך. אבל יש לך גם זכר לעתיק, בגלל שהוא מלובש בתוך האריך. אז אתה מתייחס להם ביחד. אז העתיק הזה בעצם כולל בתוכו את העתיק והאריך, החיבור שלהם ביחד. בסדר? בכל אופן, לענייננו, אנחנו מדברים פה על הפנים של האריך. כן, על הפנים של עתיק, זה לא, אין כוונות, מה שזכור לי, אני לא זוכר אף פעם כוונות שקשורות לפנים של עתיק. לא זוכר לי בשום מקום. מה, טרין תפוחין? טרין תפוחין, זה הכל אריך. אז הוא אומר פה עתיקה, אם היית אומר שזה מדובר על עתיק, זה לא שייך. כי המשכה של הטרין תפוחין זה מהאריך, נכון? חייב להגיד. בכל אופן, אז יש לנו טרין תפוחין דעתיקה, מתגלה את הערתם למטה בעת תקיעת השופר, כאשר מתאדמים פני התוקע, ולהיות כי כל השופר הוא בחינת האבל היוצא מן ההוויה דסק, הנזקה, לכן צריך לתקוע ביום ראש שנה קוף קולות, כנגד שם סג ומילויו עולה אלעז. סג ולעז הם קימו אוף קולות, כמו שנבר לעיל, היכן מקום מתקיעתם. בסדר? אז עד פה זה מסתדר לכם? אתה השקיע? היה כבר. מה? התקדם. כן. אנחנו גם כן צריכים להתקדם בעזרת השם. אז הוא אומר, בסדר, אחר שנדברו כל העניינים דרך כלל, דבר אתה דרך פרט. בסדר? עניין התקיעות, הנה תחילה צריך לכוון כי צורך התקיעה זו היא לצורך נסירת הדינים דזון. בסדר? זו הגדרה גם כן מעניינת. לא נסירת זון, נסירת הדינים דזון. הנסרים ביום זה, ואנו ממתיקים אותם, על ידי תקיעת שופר. והוא כי על ידי על אותם באימא, על אותם שם בסוד דיבור, בזמן הדורמיתה. אחר כך, אנו מוציאים אותם לחוץ בסוד האבל, נזכר, יוצא מתוך השופר. ודי כך הם מתמתקים. בסדר? עוד פעם.
מה, לפי מה שהוא אומר פה, הדרך של המיתוק זה שהם עולים באימא ואחר כך יוצאים חזרה, בזה הם מתמתקים. אז מה זה מזכיר לנו? זה שהם היוצלים מהמתמתקים. כן. מה זה מזכיר לנו? אותו דבר כמו ספירת העומר. נכון? שהמיתוק של השחדינים, שמעלים אותם באימא הילאה. נכון? אין הדין מתמתק, אלא בשורשו. אם הדינים מותרים, נינה, הוא גם כן כתב את זה פה קודם. נכון? אתה מעלה את אותם דינים לשורשם באימא הילאה. אז מילא הם מתמתקים, נכון? בסדר? לא מספיק שהם יוצאים, בסוד האבל הנזכר יוצא מהשופר. בסדר, זה אותו שופר, מה שדיברנו קודם, שזה דאימה. בעצם יש עלייה למעלה, אחר כך התחדשות, ויש ירידה למטה. שאלה, עוד פעם, עד איפה זה עולה? מה פה העלייה? מה המקביל של השופר בספירת העומר? שאלה טובה. פשטוס זה צריך להיות העומר עצמו. כן, אבל אין לנו את קורבן העומר עצמו, אז אנחנו עושים רק את הספירה עצמה, שזה, כן, אבל לכאורה השופר זה צריך להיות מקביל לקורבן העומר, ככה נראה. בכל אופן, כן, כלל זה יהיה בידך, כי כל כפיית וביטול דינים ומתמתקותם אינם אלא על ידי שורשם ממש, וגבורות והדינים העליונים, הנה הם תמיד ממותקים ומבוסמים. לכן הם עצמם קופים את הדינים הקשים, ומבוסמים אותם, ומותקים אותם. לכן אל תדמה מה שאמר, מה שנבהר אתה בעזרת השם, איך על ידי שורשי מקרי הדין, אנו מבוסמים ומותקים את הדין. בעצם הדין בשורשו זה בסדר? כן. זה מה שאומר כאן. שהדין בשורשו זה בסדר, כשזה יורד למטה, זה נהיה דינים קשים. מה זה בסדר? זה לא עניין של בסדר או לא בסדר. זה ברור שהדין בשורשו זה חלק מהרצון השם, שהוא כולו טוב ומטיב, נכון? זה השורש העליון, שאין בעצם דין אמיתי. רק שבהשתלשלות של זה, אז אנחנו תופסים את זה בתור דינים. אז מה העניין למתק את זה? שאנחנו רוצים לתפוס את זה, את הטיבותה שבזה. לא? ככה נראה. אם זה טוב, אז זה טוב. בסדר, נו, אז תגיד את זה לבן אדם שסובל. בן אדם עכשיו חולה מסכן, לא יודע מה, אני כל מיני צרות. תגיד לו, זה טוב, זה טוב, מה הוא רוצה? הוא רוצה ברכה לצאת מזה, הוא לא רוצה להישאר בתוך הצרות שלו. איי, אבל זה חלק מהתיקון שלך, זה חלק מרצון השם, זה חלק זה. בסדר, נו, אבל הוא רוצה, בכל אופן הוא מחפש למתק את הדין מעליו, הוא לא מחפש להישאר בתוך המצב שהוא נמצא בו. אבל אני חושב לפי זה שמישהו צדיק בדרגה יותר גבוהה, אז באמת אין לו עניין, לא אכפת לו לקבל את הדין. נכון. אתה רואה את זה אצל צדיקים שהם קיבלו על עצמם איסורים. אז מה הם עושים בשופר? סתם, הם מכוונים על הכלל ישראל, לא על עצמם. לא יודע. אחד הצדיקים שהיה אמר בקריאת שמע שהיה על המיטה, אומרים, אבל לא על ידי איסורים וחולאים רעים. הוא היה אמר, על ידי איסורים וחולאים רעים. הוא היה כולו מלא פצעים, ואין לו זוכר, נראה לי אחד הצדיקים יקרנו. הוא צבר כל החיים, כאילו. רבי אלעזר בן רבי שמעון כתוב כאן בו איסורים, בו איסורים, נכון? טוב, דבר כללי על המיתוק הזה של הדין בשורשו, זה יהיה נכון להגיד שהמשל הוא כמו אחד רוצה לתת מתנה למישהו, כן, שהוא חושב שהוא אוהב אותו, הוא בא לתת לו מתנה אבל הוא לא מתייחס, נותן מתרגז, מתכעס, נותן לך מתנה ואתה לא מתייחס אליה, המתנה משחקת בעצם לתרומת. כן. אפשר להגיד שזה הסיפור של הדינים שבשורשם הם טובות. דיינו, הקדוש ברוך הוא לתת לנו איזה מתנה, שמגיעה מהצינור הזה של מידת הדין, וכשאין לנו את הכלים הראויים לקבל את זה, אז לאט לאט הולך, ככל שהמתנה גדולה ואנחנו לא מתייחסים נכון לקבל אותה, אז זה הופך לדין קשה. נכון להגיד משהו כזה או שזה? זה פשוט שזה ככה. ומה המתנה? המצוות. המצוות. זה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אז אם אנחנו מתייחסים בכבוד למצוות, דיינו, מקיימים אותם כמו שצריך,
כל פרטיהם ודקדוקיהם וכוונותיהם וכולי וכולי וכולי. אז זה נקרא להתייחס אליהם בכבוד. אז זה כולו רחמים, כולו טובה. וכמה שאנחנו לא זוכים, אז יש התגברות של הדינים, שזה עובר לי, כמו שאתה אומר, לטראומט, שזה כביכול כתרוג. נתתי לך כאלה מצוות טובות ואתה לא מתייחס אליהם, לא רודף אחריהם. אז לפי זה להמתיק את הדין בשורשו, זה פשוט כאילו לרדוף אחרי היד הנותנת כדי לקחת ממנה. כאילו, הקדוש ברוך הוא רוצה את... כמה שאני יותר רחוק מהיד הנותנת, אני לא רוצה לקבל את המתנה. אני מתקרב ליד לקבל. זה מה שהוא רצה, שהוא יפשוט היד לתת, ואני יפשוט היד לקבל. אפשר להגיד את זה גם ככה. אני הייתי אומר שזה... שהקבלה, בן אדם, יש הרבה אנשים שמקבלים, אבל לא עושים את כל מה שצריך לעשות. אני פעם נתתי משל למה הדבר דומה, שיש איזה אבא עשיר שנותן לבן שלו מטוס, והבן לוקח את המטוס הזה ומשתמש בזה כמו מכונית, נוסע עם זה בכביש. המטוס נוסע בכביש, זה עובד, זה לא שזה לא עובד. יש לו גלגלים והוא גם נוסע. אבל האבא אומר לו, בשביל זה נתתי לך מטוס? זה אתה יכול לקנות בו הרבה פחות כסף, זה לא צריך בשביל זה, לא צריך בשביל זה כזאת מתנה, משהו כמו שהבאתי לך. אז לוקחים את המצוות, שזה מטוס, והם עושים אותם רק יוצא זין. בסדר, העיקר לצאת ידי חובה. אז יש לך, אתה יכול להגיע לכאלה מדרגות עם המצוות, זה מה שאתה עושה? זה מספיק לך? זהו, עד פה? לא, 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 לא מעניין אותך לדעת את כל כל הדקדוקים וכל הכוונות ולנסות לזה. אז זה זו. אבל אנחנו לא באנו לקטרג על עם ישראל, אנחנו רק רוצים להתחזק בעצמנו שנזכה לקבל את כל התורה ואת כל המצוות מחדש. כי לא ככה נראה מקובל, נכון? ככה ממש פטנטי. אנחנו משתדלים שזה יהיה גם הפנימיוס וגם בחיצוניוס. להשוות, שיהיה פי וליבו שווים בעזרת השם, שנזכה כולנו. אז אנחנו נראה שאנחנו יכולים לעשות ככה הרבה כסף לכולם. זה אנחנו כל... עם דוכן? אני מקווה שזה מחשב הטבע שלך, כשבוע חומץ הרשימה. התיקון, מה שזוכים לתקן בפנימיוס, אז זה גם מתפשט לחיצוניוס. אבל אם עושים את התיקון רק בחיצוניוס, אז אין לזה קיום. כידוע. בכל אופן, בעזרת השם, שיהיה השפעות טובות לכל עם ישראל. אז נחזור לעניין. איפה הגענו? אחר כך תכוון בעניין השופר בעצמו, כן? אתם איתי שם? כי הוא קצר למעלה ורחב למטה. מסוד מן המצר קראתי י' קי. מקום המצר הוא מקום הקצר, הנדון בפיו של התוקע. מקום הרחב הוא למטה. מה אתם אומרים? ראיתם פעם מישהו תוקע ככה? אז זה הפוך ממה שכתוב ברמה. הרמה כותב שהמנהג לשים את השופר כלפי מעלה. נכון? אבל לפי האריזל צריך לשים את השופר כלפי מטה. כך כתוב? מקום הרחב הוא למטה. כן הוא מבחינת המקור שלו. שהוא הדיק נעדעתיקה, אשר הוא כופה ומסם כל כוחות הדין. כולם עושים למעלה. אולי האדמור, בסדר, אבל באופן כללי, רוב ככל העולם, ספרדים, אשכנזים, חסידים, ניטאים, כולם תוקעים למעלה, מתכוונים למעלה. כולם. בסדר, אני אומר, יכול להיות שיש יחידים... מה מתכוון למעלה? שהשופר, יש כזה שזה הולך ככה. את זה צריך להחזיק הפוך? או שהכוונה אם ככה או ככה? ככה, השופר בפה ויורד למטה, לא עולה למעלה. רוב העולם מעלים את זה למעלה. לפי האריזל צריך להוריד את זה למטה. השופר הולך ככה, להחזיק אותו הפוך? החלק הרחב של השופר פונה כלפי מטה. ברמה כתוב שהמנהג לעשות למעלה. וזה לא רק אשכנזים עושים את זה, גם הספרדים עושים את זה. רוב ככל. יש כאלה ש... מה הכוונה? להחזיק את השופר הפוך? להחזיק את השופר הפוך? תקרא לזה הפוך, אם אתה רגיל להחזיק למעלה. אני מתכוון רק אם התוקע, אם הוא ככה או ככה, או שזה להחזיק את השופר הפוך. זה לא צריך להחזיק את השופר הפוך בשביל זה. ולמטה, כדי ש... מה זה הפוך? מה זה הפוך? מה זה הפוך? כולם תוקעים, הולך כאן השופר הפה הקצר, ואז זה הולך כאן, וכאן יהיה הפה. הגדול. ככה. אז הוא מתכוון להפוך את זה לככה, ואז הפה יהיה למטה?
תגיד ככה, אתה יכול... זה הכוונה? אני לא חושב שזה הכוונה. זה בטוח שלא עושים, כאילו, זה לא התכוונתי שעושה. עם הראש למטה, הראש למעלה. שהשופר מכוון כלפי מטה, זה לא עניין שאם זה מסובב לצד הזה או שזה מסובב לצד הזה. אבל אני הבנתי בלשון שלו, הוא אומר כי כן הוא מבחינת המקור שלו, אז אם הוא מתכוון בגשמיות, אז באמת ככה הקרן עומדת על הבעל חי, כשהצד הרחב כלפי האדמה. בסדר, אין הכי נעמי, זה גם מתאים, גם מתאים. אבל אני חושב שהמקור שלו זה מה שהוא אומר בהמשך, שהוא עדיק נעד העתיקה, הוא לא מדבר על ה... להגיד לך, אם כל המקובלים נוהגים ככה, אני לא יודע, אבל בבית אל ככה נוהגים, ואני לא יכול לעשות ככה, כי אני תוקע על התפוצות, והם מקפידים שזה יהיה עם כל ההידורים של האשכנזים רמה, וזה אז... להיות כלפי מעלה, אז אני... בעצם החוקת בין הקבלה... אתה עושה את זה באמצע, זה לא טוב? כתוב על התפילה שהוא יסתכל למטה וליבו יהיה מכוון למעלה. אז פה זה הפוך, שהוא שופר למעלה וליבו כלפי מטה. אתה יכול לעשות ככה. בהצלחה, תנסה אותה. שהוא כופה ומבשם כל כוחות הדין כולם כנודע, והנה עדיק נאו, הנה היא מצר מלמעלה ולמטה, ומלמטה מתרחבת יותר. בסדר? יש בבית שמות יודקה, נמשכים מבית שמות אלוקים, אשר בבית פאי הראש. שמשנה נמשכת ויוצאת הדיקנה כמבואר אצלנו, בביאור יודגים ללמידות. בסדר? אז מה הכוונה? הכוונה פה. כן? זה כביכול החלק הצער של הזקן, ואז זה מתרחב. נכון? אז זה כביכול השופר. מתחיל צער ומתרחב למטה. כן? יודגים ללמידות של ויעבור בתפילת שחרית החול, ושם יודקה הוא העליון, הוא למעלה במצר. שם י' כ' הבית, הוא התחתון למעלה במרחב. זה מה שאמר כתוב, מן המצר קראת י' כ'. לכן, צריך שפיו הקצר המצר יהיה למעלה, ופיו של התוקע ופי הרחב יהיה למטה, ותכוון כי לידי התקיעת השופר זה, אתה מוריד אותם בית שמות של י' כ' י' כ', העליון והתחתון של המצר, הוא ברוחב של הדקנה. כאן במקום הזה, להתקפי כל הדינים האלו. כי שם הוא שורש מקור כולם, כאן הודעה. בסדר? אז עוד פעם, יש שורש ויש שורש של השורש ויש שורש של השורש של השורש. אז אנחנו משתדלים להעלות את כל הדינים לשורש העליון שלהם. יש לי איזה סיכום, אני לא יודע איפה למצוא את זה עכשיו, אבל קיבלתי פעם סיכום של הדרוש הזה, וכביכול סידרתי את זה לפי הסדר של המדרגות. כן, כי פה הוא קופץ, הוא אמר קודם עלייה לאימא, ועכשיו הוא מדבר על הריחנפין. כן, זה, לכאורה זה צריך להיות כמו, גם כן בספירת העומר, גם כן אני סידרתי ככה בסדר של עלייה של מדרגות של השורש של הדינים. כן, אז יש, קודם כל כביכול מייאזון לאימא, אחר כך מאימא לאבא, אחר כך מאבא להאריך, אין פין. כן, זה לכאורה צריך להיות הסדר. אחר כך תכוון מניין הוצאת הקול. והוא כי התחלת הקול הזה, הוא אוהב אלא יוצא מן הגרון, לאימא, אשר בו מתחברים בית שמות מבית, אחד מאבא, אחד מאמא. שניהם כלולים בגרון דאמא. והנה בית פעמים מבית הוא סוד אחאה שבגרון. כן עודה. בסדר? אז אני לא יודע אם זה מוכר לכם, הזכרנו את זה אולי קצת, שיש עניין של ייחוד נשיקין, של פה וחך וגרון, של אריך אנפין. כן, אז האחאה זה האותיות הגרון, נכון? כן. הגרון זה הבחינה של בינה של אריך אנפין, זה הבחינה של אימא. בסדר? כן. כי החך הוא סוד החוכמה, מזדווג עם הגרון, שהוא בחינת בינה. ואותיות גיחג והאחאה, אשר בחך וגרון, הם מגמרת ראיו. אתה סופר, אברהם? אז יש ראיו בשופר. יש ראיו בשופר, הנה, אתה רואה? אתה צריך לתת לנו סיכום במחר, כמה ראיו יש בכל הדרושים פה של ראש השנה. עשה חזרה, תספור עוד כמה יש. תכוון כי זה הראיו... מה? לא, לא, יש, לא, היה יותר. היה יותר. כן. אני חושב שזה אולי התשיעי, משהו כזה. כמה יש בסוף? אני לא בטוח, אבל אני חושב שעשר. תכוון כי זה הראיו, תבדקו, תגידו לי אתם, תקנו אותי אם אני טועה.
תכוון כי זה הרי הוא זיווג אבא ואמא על ידי יחך וגאון, בסוד יכלו רעים, גם רי אלו, אם הכולל, הם סוד רזי לי, רזי לי. אם פעם תרצו, תסתכלו, אני חושב שזה ספר הליקוטים, או שער הפסוקים, או ספר הליקוטים. זה אותו ספר, יש את זה פה. יש דרוש מאוד מאוד יפה על העניין הזה של רזי לי, רזי לי. כדאי לקרוא בפנים. אחר כך תכוון בהוויה דאב, דיודין שבאבא, לחך, ולהוויה דסג שבאמא, בגרון. תכוון כי בית הוויות אלו הם גימטרי הקהל. כן? אתה תוקע לקהל. אם הכולל הם קול. קול בזר, קלה בנוקבה. נכון? דיברנו על זה. זוכרים מה שאמרנו? היה לנו מהלך שהיה שבע הוולים, ששבע הוולים זה גימטרי השר, והשר הזה מתחלק חצי לזה, חצי לנוק, שזה קל קל. זה אהובב, הנוק היא היי, אז זה קול וקלה, נכון? על ידי שמות אלו נכפיד מהדינים שבהם. אחר כך תכוון להעביר ולהוציא בית קולות אלו שהם זון מן הפה ולחוץ על ידי בית הוויות דאב סג הנזכר. הנה בתחילה הם יוצאים ועוברים דרך חניכיים שבתוך הפה דאמא, כי החך הוא אותו העומק הסמוך אצל הגרון והוא סוד החוכמה, אבל לחניכיים הם יותר לחוץ אשר שם תקועים השיניים. אתם רואים איך שזה ממש מסגיר את השם שפתי תפתח, כל הדרוש שם של השם שפתי תפתח. ממש ממש, כל הזמן זה חוזר לאותו חיבור. ואולו אדרבה, בינים, והנה הם בית חניכיים, אחד למעלה בלחי העליון, בשורשי השיניים העליונים, אחד למטה בלחי התחתון, בשורשי השיניים התחתונים. ובית חניכיים אלו, הם בית שמות אלוקים. כל שהם מאלו, בחינת ריבועם, הוא ריש. אם תחבר ריש העליון, עם ידוו שיניים העליונים, יהיה בגמטרי הרעיו, שהוא גבורה, וגם רשת התחתונים, עם ידוו שיניים התחתונים התקועים בה, יהיו רעיו שני, להורות כי השיניים הם שורש הדינים והגבורות. בסדר? ויהן מדרושי יום כיפורים לקמן בעזרת השם, ביור מאמר הזל, כל האוכל ושוטה בטט, חולי, סוף נתבהר היטב, עניין החניכיים והשיניים והשפתיים בהר היטב. ובהיות הקולות עוברים דרך אלו החניכיים הנקרא אלוקים, הם נעשים דינים, ובצאת מן השיניים, שם נתחנים עם השיניים, שהם אותיות, זו שרץ, ואז הם ננתקים. לכן צריך לבאר לך מהו עניין השיניים. בסדר? אז כל העניין הזה של האם הוצאות הפה, אז אנחנו הבנו את זה, שזה עניין של הקף בית אותיות, שזה שפע שמגיע לזון. כן, בשם סותי תפתח. אבל פה, הוא אומר את זה קצת אחרת, הוא אומר שזה הזון בעצמם. אבל אפשר להגיד שזה הנוח, שזה אותו מהלך. הזון, אותו מהלך המוכין של הזון. כמו שאנחנו רואים בכמה מקומות אחרים. בכל אופן, הנה השיניים נרמזים באות א', והנה א' יש בבית יודין ואות ו' באמצע, וזו ו' היא כפולה, כנזכר בספר הזוהר. הנה ו' וא' מתחברת עם יודי לא, נעשית יוד ו' שיניים למעלה, ו' ב' מתחברת עם אותה, נעשית יוד ו' שיניים למטה, מלאכי תחתון, פשוטה כזה. לא יודע אם אצלכם יש ו' עם כפולה באלף, אצלי זה א' רגילה, בכל אופן צריך להיות ו' כפולה באלף. ואלו הם לב שיניים, אשר הפה עליון דאמא. בסדר? אז כל המהלך הזה זה בתוך הפה דאמא. נן ברליל, כי הכל היוצא, ובחינת בית הוויות אבסג, אשר בהכרח וגרון. והנה יש בהם זין יודין, והם מתחברים עם בית יודין שבאות א' של השיניים, ונכללים מהם. הרי הם תת יודין ובית אותיות מן מין מנצפח שהם גורות הדין, ואותם בית הוויין שבאות א' שכבות זו על גבי זו כזה,
והם הרמז, אלה שני שורות השיניים ששכבות זו על גבי זו. והם תוכנים ומעדקים כוחות הדין, הנקרא שחקים, שוקים מן לצדיקים. בסדר? אז עוד פעם, זה עניין של המוחין, כן? שוחקים מן לצדיקים, שהכוונה של השפעת המוחין לצדיקים. עניין השחיקה והתחינה זו, הוא כי בתחילה היו הדינים מתחברים יחד, סוד יודין, שרבית הוויות אבסג, כדי למתקן. צריך לפוררן ולהפרידם. גם כן בשם סוטה תפתח, גם כן יש לנו את הזין יודין של אבסג, נכון? אותו עניין. כן, כדי למתקן צריך לפוררן ולהפרידם, כל יוד בפני עצמה. ואז הם מתחברים עם בית יודין שבאות א' ונעשים ת' יודין, כשמירת רמן דה מצפח. וזה נמתקו ונעשו מן, שהם בית אותיות... נכון, נכון, בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו כוונה. וזה נמתקו ונעשו מן, אבל שם הוא לא אומר את זה. צריך לחבר את שני הדרושים כדי לראות את איך שאחד משלם את השני. הנקודה הזאת היא שעל ידי החיבור הזה של, של השבע לשניים, אז יש שם תקע, של, אז הוא לא, הוא לא אמר את זה שם. הוא אמר שזה המן דמנציפר וצריך להמתיק אותם. שהם בית אותיות דמנציפר, כלולים בית אותיות פר, של שופר כנזכר, ונהפכו מתוקים כטעם הדבש. כמו שאמרת, כתוב, וטעמו כצפיחית בדבש. והם סוד בית אותיות הנשארות שהם שום מן שופר, שהם בגמרתי הדבש. בסדר? יפה. אני חושב שאני ראיתי את זה גם בסידור של ראש שנה שעשו לזה כוונות. לסימנים. כנראה שזה, שזה, אני חושב שזה בן ישחי כתב את זה. אני חושב שזה בן ישחי כתב את זה. אז הוא אומר שלא לעשות את דבש של דבורים, אלא דבש תמרים. שהדבש של הדבורים זה יותר מדי בחינה של דין. הדבש של תמרים זה יותר מיתוק של הדין. ככה זכו לי, אני לא זוכר את זה הרבה שנים, אם אני לא טועה את זה, בן ישחי כותב את זה. מה עשה ציבור כן עושה? בסדר, אין הכי נעמי. בסדר. היום זה קל להשיג ממרח תמרים, זה דבש תמרים. כן, סילן. כן. אצלנו בבית זה שותים הרבה פעמים משקה חם עם דבש תמרים. יש לזה, בעניין הבריאות זה יותר קל לעיכול, מבחינה, לא יודע, ככה יש תמרים, בכל אופן. ונודע כי הוויה דמה היא בזה. והנה ג' מלואים לבדם של ג' הוויות אבסג בן, הם גימטריית קופטט. תסיר ממן, ישאר יודטט. שהוא חשבון מילוי הוויה דמה. ואינו נרמז ונזכר בפני עצמו כמו אחרים, אלא מובלע בתוכם על דרך הנזכר. עוד פעם, יש לך הוויה דמה שזה זה. שאר ההוויות, אבסג בן, ביחד, קופטט, מוריד מהם את המן, אז זה היודטט שזה המילוי של המה. בסדר? מה לך מעניין? מה רוצה להגיד בזה? זה סוד, יקראו בני ישראל את שמו מן, כי לא ידעו מה הוא. כן? לא ידעו מה הוא. להיות בחינת מה מובלע בתוכו, ולא נודע, ולא ניכר. כן? אז מה זה לא ידעו? שזה לא ניכר, הזעיר אנפין לא ניכר, מובלע. וביאו כמו ג' מילואים האחרים, הרי נרמזו כאן דלת מילואים של אבסג מה בן. מעניין, נכון? מה הוא רוצה להגיד בזה? יכול, קראו שמו מן, שזה הבחינה של הנגלית, כן? מה שיוצא מה... אבסג בן. לא ידעו מה הוא, שהמה הוא חבוי. אני חושב שהכוונה שהזה הוא כביכול עדיין לא נולד. זאת אומרת, בתוך המהלך הזה של השבוע, זה הילדה של הזון, כמו שאמרנו קודם. אז הוא לא נודע מה הוא, זאת אומרת, כמו שהתינוק, לפני שהוא נולד, אז אתה לא יודע מה הוא, אתה לא יודע אם זה בן, אם זה בת, אם זה מה קורה שם.
כן, על דרך זה. בכל אופן, הנה כל בחינות מילוי, כל בחינות מילוי ודין, כנר, ואלו דלת מילויים הם שורשי הדינים, כדי להקף ידינין ותתאין כנר. ונמתיקו הדינים של כל, אז זה בעוברם דרך השיניים, ונעשו רחמים, בעוברם דרך השפתיים, אשר שם אותיות בומף, מתמתקים יותר. והוא כי הנה דלת מילויים, אב סגמה בן, נזכר בגמטריה קוף כף חט, שם בגמטריה בית פעמים דין. בעוברם דרך בומף, שגם הוא בגמטריה קוף כף חט, נמתקים שם יותר. הרי עד עתה נמתקו בית אותיות מן, מן מין מנצפח, שרו גים על אותיות ספח. והמגמטריה קץ. והם נמתקים על ידי ג' הוויות אבסג מה הנ"ל, שהם מגמטריה גוף פי. עם שורשם, שהוא בחינת עשרה אותיות, שהם מילוי הוויה, שמגמטריה קץ, כמניין צפח, המתמתקים על ידם. והנה אם תחבר שם הוויה שהוא מגמטריה קו עם אותיות צפח, יהיה לו מגמטריה ראיו. כמניין גבורה, ראי נתבהר מיתוק הדינים אשר בכל השופר, עד זאתו, חוץ לפה, די אימא נכנס תוך השופר. ספרת אברהם, עוד ראיו? כמה ראיו? אני חושב שזה העשירי, אני חושב שזה האחרון. לא נראה לי שיש עוד ראיו אחר כך בהמשך. אבל, עוד פעם, תעבור בעצמך ותקן אותי אם אני אצא. בסדר? אז בואו נסכם את מה שראינו פה. החלק פה האחרון היה פה זה... רבה נסתר על הגלוי, ויש פה הרבה דברים שהוא ככה אומר אותם ככה חצי וחצי דברים, לא משלים את העניין. אז קודם כל זה שכל המהלך של המיתוקים של השם סוטי תפתח נמצא פה, זה פשוט, כן? זה ראינו את זה ממש אחד לאחד. וזה שיש בחינה של השופר בעריך אנפין ובאימא, זה פשוט. שאלה לגבי אבא, זה נראה לכאורה שאבא נכנס פה רק בדרך רמז, כאין חוכמה של אריך אנפין, שזה בחינה של אבא, אבל זה אבא של אריך אנפין, שזה לא כל כך, הוא לא כל כך הרחיב על זה, אבל זה קצת קשור לעניין של ייחוד פד, ששם גם כן ייחוד של חכב וגרון של אריך אנפין, זה גם כן עניין של מיתוק. אז הוא מזכיר פה את הבית מב של פשוט מלא ומלא דמלא. טוב, יש על זה עריכות, אבל לא נעריך עכשיו על זה. בכל אופן, כל פעם שאנחנו ממשיכים את הכל, אז יש כביכול ייחוד של חכב וגרון, ואז זה נמשך חניכיים, שיניים, שפתיים לצאת החוצה, כן? אז כל המהלך הזה של ההמשכה זה מיתוק הדינים, קודם כל שלב נוסף. אז זה גם קשור לכוונות האכילה, עניין של השחיקה של האוכל עם השיניים, כן? אז זה המן, שזה נצח ועוד ששוחקים מן לצדיקים. ואז בסוף, אז פה הוא נכנס לדרשה המסובכת הזאת של האבסג בן והמה שחייבו בהם, כן, מורידים את המן, אבל זה המן, זה מה שגלוי. ואז מגיעים ליוטט, שזה המה שהוא חבוי. טוב, בכל אופן, סוף העניין, מגיעים... מילוי זה דין, נכון. כן. סוף העניין מגיעים לקץ, שזה גימטריה של צפח, שאנחנו רוצים למתק אותו, כן? אז הוא אומר, איך אתה ממתק את הקץ? שיש לך אבסג מה, אי, שזה גימטריה קוף פי, עם העשרה אותיות של המילוי, אז זה קץ. וזה מתמתק כשאתה מחבר אותם עם שם הוויה. אז מה קורה כשאתה מחבר את ספח עם שם הוויה? זה הראיו. אז עוד פעם, זה העניין של המיתוק, נכון? אמרנו שכל פעם שיש ראיו, צריך לכוון שזה גימטריה גבורה, למתק את הגבורה. אז הנה, השלמנו את כל המיתוקים של השופר בעזרת השם. אני אסיים בזה שפעם למדתי עם מישהו שהוא גם כן בעל תוקע, עושה לזה רב חשוב,
והוא אמר לי, אני יודע שכשאני אצטרך לתקוע, אני לא אזכור שום דבר מזה, ואני לא אוכל לכוון שום דבר מזה. אז אני אומר לשם, עכשיו זה מה שעכשיו אני מבין, מה שעכשיו אני למדתי, שזה יחול בזמן התקיעות שלי. אז יש צד כזה. אז בעזרת השם יהיה רצון שנזכה שכל הלימוד הזה ישמר לנו ויחול בשעת המצווה. ובעזרת השם שגם יהיה גם בהתלבשות המוחין, שאנחנו נזכור, שנזכר ונוכל לכוון את כל זה בשעת מעשה, בעזרת השם. הכוונות האלה נוגעות לכולם, לא רק לתוקע, נכון? זה שאלה טובה, זה שאלה טובה. מה אמר את זה שאפשר לכוון על התוקע? לכאורה זה או התוקע או המקרה, זה הפשטות. אבל אם אתה באמת זה מצווה של כולם. נכון. אז למה יעשה בישיבת בטל, אז בדרך כלל כולם תוקעים, כולם מכוונים, לא כולם תוקעים, כולם מכוונים. ופעם היה אחד מהרבנים שהיה שם, שזה ראש שנה, אחד לפני ראש שנה, אז הוא אמר, אני השנה לא מכוון כלום, אני סומך על הרב, מה אני צריך לכוון? הוא מכוון, הוא תוקע, אני שומע, אני אצא את הרחובה מהתקיעות שלו, אני גם אצא את הרחובה של הכוונות שלו, הרי אני לא יודע לכוון את כל הכוונות כמו. אז זה גם נכון, יש לזה צד כזה. אבל אני אומר פשטוס, אז לא מפסיד מזה. אם אתה נתקע בזה בכל מיני חשבונות וחילוקים ולימוד וזה, אתה יוצא מהעניין של המצווה, אז יש לזה צד של הפסד. אבל אם אתה יכול לעשות את זה ככה, בלי לאבד נקרא לזה דבקות של המצווה, אז למה לא? אדרבה. תלוי באדם. מי שיכול לכוון וזה מוסיף לו, אדרבה. שיכוון ושיוסיף לו. מי שזה, הוא מאבד את עצם המצווה. הייתי רב אחד פעם ניגש למכוון בנענועים של סוכות ואמר לו שזה לא להפסיד ושמחת בחגיך. כן. יש סיפור שמספרים, נסיים עם זה, שהיה איזה מקובל אחד ביום טוב של פסח, אז הוא יוצא לשחרית, הוא רואה את השכן שלו על הדבק, והוא אומר לו, נו, מה כיוונת כשאכלת את המצות, ככה בחיוך כזה? אז הליטווק אומר לו, כיוונתי לקיים את המצווה שציוונו לאכול במצות בלילה הזה. אז המקובל אמר, ידעתי ששכחתי משהו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.